בליול. איפה אנחנו, אמא? אנחנו בבליול קולג'. ומה את קלרה לא אוכלת? ידעה שאנשים מסוגלים לאכול בבליול קולג' 4 ידיים. חייתי מאוד. חייתי מאוד. טעים. ממש טעים. באמת, הרוטב מצוין. ועכשיו רק לשם הבנת האירוניה של הסיטואציה, אנחנו נמצאים בהיכל ההשכלה הבינלאומי. תצלם את האנשים על הקירות. יש לנו פה את לורד ברינגטון שלקח קילה וקשר לידיים שלו. יש פה את אבי ביטר הבריטי, ללא ספק איש של למדנות ותרבות. ותראו, הוא אומר, אל תגעי לי בעוגה. זה האולם. זה נראה כמו האולם של הארי פוטר, אבל כנראה זה לא. לא היה אף עולם. אמרו לי שעשו את זה לפי ה-Christchurch College, אבל שיצרו את הסט, שלא צילמו אותו ממש בעולם, לא הבנתי למה. כי אין מספיק אור בעולם האמיתי, ואפשר לשים את המצלמות, אז לקחו את המודל ובנו אותו בשביל הסט. היי, כמה שעה? 1:50. איך עשינו את זה כל כך מהר? כי היינו רעבים אולי? הספקנו לאכול? הנה, איפה השירותים? איפה אני יודעת? מה, זה הבית שלי. שלא תיקח אותי בתור איזה משכיל מקומי. לך תשים אותה ליד לוג ברינגטון. תעמדי לידו, תחבקי אותו. הנה האורגן הענקי של העולם הזה. רגע, תצלם לשם את השוואה זה משהו כמו 10 מטר גובה. דוד, ירסת שלך בתוך האוכל. כן? ככה, למען ההשכלה. היי, צלם את קלרה שהיא ה-President of the Balliol College. הנה משכילה מקומית. משתמשת במצלמה להתבונן בתמונות חדשות שהגיעו מעולם הביוטכניקה הביוכימית הקוונטית. אני הרקטום של המקום. רקטום ליוואי. קלרה ליוואי. מה יש לך לומר נציגתנו בעולם החקר המדעי האקדמי לאחר גריסת העוף? אני רוצה להראות לכם כמה העולם האחר הוא רעב. ואני המחברת, אני אוכלת מהעניים ואני את חייבת כל הזמן. אבל תודה שאני מרצה יפה על העניים, לא? מודה. אני מודה. למה לא הסרטת את ההרצאה שלי, דודי? למה לא היינו הסרטתי? שמים אותה ביוטיוב. בטנטקס. הנה, איפה השירותים? מאיפה אני יודעת? מאיפה אני לדעת? אני חושבת שאת גם אוכלת גם עושה פיפי. לא, אני לא עושה פיפי במקומות כאלה. תחפשי שם, בפנים. שאלי אותך. Ladies room. האיש של הכרטיסים ב10 פאונד, שאמרתי שזה מוזיקה קלאסית וזה, הסתכלה עלינו, ואז היא רצה אחרינו, התחילה לדבר צרפתית כזה במבטא אנגלית. המושג שלה של זרות, מה יכול להיות כל כך זר? זה יכול להיות צרפתי. נו, אין? צריך לצאת כנראה מהמבנה. זה מה שהיא אמרה? Okay, honey, turn the camera off. צריך לקחת את הכלים למקום. אנחנו רוצים לעשות צילום אחרון לאבי ביטר. ביי, אבי ביטר. להתראות לאבי ביטר הבריטי.
ריצ'רד, איך? ריצ'רד פרוסור, ריצ'רד אבקסיס. 1748, 1839. ביי ביי ריצ'רד.